שמען תוף נא סעיף י. אומר השולחון נורוך, סלים שמולכים בהם הבשר, יש מצריכים להם עגלה. סלים שבמשך השנה מולכים בהם בשר, צריך להגעיל אותם כדי שיהיה מותר להשתמש בהם בפסח. למה צריך להגעיל את הסלים? מלכו בהם בשר. למה הסלים אסורים בשימוש בפסח ללא עגלה? מסביר המשנה ברורה נקרא בפנים. כיוון דאינו נזהר כל השנה במלח מחמץ, המלח שאיתו מולכים את הבשר על גבי אותם סלים, אינו בדוק מחמץ, חוששים שמא היה במלח מעט חמץ, והכלי קיבל את טעם מעט החמץ, וחוזר ונותן טעם בפסח. אז לכן, אותם שיטות סוברות, שהבשר שנמלח מכיוון שהמלח אינו בדוק, הסלים שמלכו את הבשר צריכים הכשר כדי שיהיה מותר להשתמש בהם בפסח, שמא הם בלעו את החמץ שבמלח. ויש מי שחולק, יש מי שחולק וסובר שהסלים שמלכו בהם בשר במשך השנה מותרים לשימוש בפסח גם ללא הגאלה. למה? מסביר המשנה, רואה, אחזוקי רעוס אלוהים מחזיקינן. כל עוד שאנחנו לא יודעים בוודאות שהסלים בלעו חמץ, לא מחזיקים, לומר לא שמא הם בלו חמץ. הם מותרים בשימוש בפסח גם ללא עגלה. ונראים דבריו, נראים דברי המקילים, שאחזו כאיסור אלוהים לא מחזיקינן, מותר להשתמש בסלים לפסח גם ללא עגלה. וטוב להגעילן או לקנות חדשים. המשנה ברורה אומרת שבדיעבד, גם אם הוא לא הגעיל את הסלים הללו, והוא מלך עליהם בשר, הדין הוא שהבשר מותר באכילה בפסח. ולמה? כי גם אם אנחנו יודעים בוודאות שהמלח שמלכו בו את הבשר על גבי הסלים היה מלח עם חמץ, ואנחנו יודעים שהכלי בלה את טעם החמץ שבמלח, הבשר שנמלך עליו אחר כך מותר באכילה בפסח. למה? כי המלח אינו מפליט את הבליעות מהסלים. מלח אין בכוחו להפליט את בליות החמץ שהסלים בלו. אז בדיעבד, הדין הוא שגם אם אנחנו יודעים שהסלים בלו חמץ, מלכו עליהם אחר כך בשר, אותו בשר מותר באכילה בפסח. כי המליכות של הבשר אין בכוחה להפליט את בליות החמץ שבסלים. עוד אומר המשנה ברורה. לכתחילה צריך להגעיל את הסלים, או לקנות חדשים, אם מי אפשר הלדי, אי אפשר בעגלה. איך מגעילים? אומר המשנה והוא על ידי עירוי בלבד, לא צריך יותר מכך. מערים עליהם מים חמים. אף על פי שואל המשנה ברורה דמבואר לקמון בסעיף י"ח, דלא מאני לסלים עגלה, הייד משום דשום מהר שמשתמשים בהם חמץ כל השנה, ומצוי שמדבק בנצרים פירורי חמץ. מה שאין כן בזה, שזה רק חמץ שבמלח, שהמלח אינו בדוק. וכל זה לכתחילה אבל בדיעבד, אף אם לא הגילן. הוא מלך בהם בשר בפסח, הבשר מותר באכילה, אפילו אם ידוע לו שנבלע חמץ בסלים על ידי מליחה. ולמה? מפני שאין המלח מפליט מה שבלוע בתוך הכלי. נמשיך לסעיף הבא, סעיף יא. אומר השולחן ערוך, מחבט שמתגנים בו, מותרת בהגאלה. מה החידוש? החידוש הוא לא צריך ליבון. המשנה ברורה אומר שלא חוששים. שמא השמן שטיגנו במחבת התייבש, ואז המאכל נצלה במחבת. ואז המחבת יצטרך ליבון, קומש מלון לא. קומש מלון שגם אם השמן התייבש, נשאר עדיין מעט לחלוכית, והמאכל שטיגנו אותו באותו מחבת, אינו נחשב כנצלה, כן אלא כנתבשל. כן נקרא דברי המשנה ברורה. מחבת שמטגנים בה. דווקא בתנור שנצלה בו, שנאפה בו החמץ, בלי משקה צריך ליבון, אבל לא המחבת. דלא חי שינן שמן נתייבש השמן שבמחבת, והחמץ נאפה בלא משקה. אלא אפילו אם נשרף, ונדבק המאפה לדופן המחבת, עדיין, נדבק המאפה או השמן לדופן המחבת, עדיין יש לחלוחית משקה שם. וזה נחשב כבישול, והמחבת, מוכשר בהגאלה ולא צריך לו ליבון. וכן הדין בגדירה של מתכת שמבשלים בה. אף שנדבק לפעמים לדופני הגדירה, בכל זאת, עדיין המאכל שהתבשל בה נחשב לבישול, והגדירה מותרת בהגאלה ולא צריך לה ליבון. והוא הדין, אומר המשנה הבאה בסעיף קטן ס"ד, שומן, שומן גם הוא נחשב כמשקה, ולא נחשב כדבר יבש שצריך ליבון. ויש שרצו לומר, שומן אינו בכלל משקה, הוא כגוף את דביס ראו. ונחשב תשמישו על ידי אור, אבל מלשון הפוסקים לא משמע כן, אלא גם שומן דינו כמשקה, והגדירה צריכה מספיק לעגלה והיא לא צריכה ליבון. אבל, אומר המשנה בבסעיף קטן סמך איי, אבל ההגנות שואפים בעוגות בהן, אף שמושכים תחתיו בשומן או שמן או חמא, צריכים ליבון מדינת. כי השומן שמושכים זה מעט שומן כדי שהמאפה לא יישרף. אז לכן זה מוגדר כאפייה, זה מוגדר כצלייה, וצריך ליבון ולא מספיק לו עגלה. נמשיך לדברי השולחן שולחן ארוך. ואם היא ארוכה, מחבת ארוכה, שאי אפשר להגיל את כולה בתוך המים בבת אחת, באיזה אופן הוא יגיל את המחבת? מי שים חציה והופך עוד ומי שים חציה השני. אם מי אפשר להכניס את כל הכלי לתוך ה... לתוך כלי העגלה, יגעיל אותה בזה אחר זה, את חצייה, ואחר כך את חציה השני. ואם היא ארוכה ביותר, ואין שום אפשרות להגעיל את אמצע הכלי בתוך המים, אין אפשרות להכניס את אמצע הכלי לתוך המים. באיזה אופן הוא יגעיל את אמצע הכלי? מלבנה באמצע. יניח גחלים על אמצע הכלי וכך הוא ילבן. לא צריך ליבון חמור עד שניצוצות ניתזים, מספיק ליבון קל. כמו שלמדנו לעיל בסעיף ד', שקש נשרף עליו. בליבון כל דעו, ליבון קל, דהיינו שישרוף עליו קש מבחוץ סגי. ונוהגים ללבנו לכתחילה. מי הוא סגי בהגעלה אם אין בו גומות. ויש מחמירים ללבן המחבת, אך בליבון כל דעו, דהיינו, שישרוף עליו קש מבחוץ סגי, נוהגים ללבן את המחבת, לא בהגעלה אלא בליבון, ליבון קל, לא צריך ליבון חמור. כי חוששים או מסביר המשנה ברורה דלפעמים התייבש השומן ויישא נאפד בעין על המחבת ממילא אז זה נחשב כצליעה, כאפייה וצריך ליבון אבל מכיוון שזרעי בתיר הסכום ראה ולא מעיקר הדין אז לכן מספיק ליבון קל כמו שלמדנו ליל בסעיף ד' שכל דבר ש... שעיקר דינו בעגלה מספיק לו ליבון קל ונוהגים ללבנו לכתחילה מיושג אילי בעגלה אם אין בו גומות, כאן שמעיקר הדין לא חוששים השם הזה נחשב כאפייה או כצליה, בעיקר הדין הזה נחשב כבישול. מחמירים ללבן אותו, מספיק לו ליבון קל, אבל בדיעבד גם הגלה מועילה.